מה שראינו עד עכשיו הוא שהעולם הוא במהות שלו הוא בנוי מהפכים וגלות וגאולה יוצר סוג של שלמות כמו חושך ואור והיעדר וקיום שבעצם מגדירים את האופי של עולם שבו יש ממדים, כן? ברגע שיש ממדים, אז יש לך אין ויש, כן? שמגדירים ומבחינים. יש לך אופן שבו דברים יכולים להתפתח ולגדול, כלומר, להתפורר ולהתארגן. באופן כזה שיש גם כן את הממד לא רק של מקום אלא של זמן, כן? וברגע שיש את הממד של זמן, אז זה אומר שיש תנועה שבעצם יוצר מצב שבו היכולת שלי לשוב אחורה למיטב ידיעתנו היא בלתי אפשרי, כמו היכולת לנוע קדימה. כלומר, הממדיות של זמן עוד יותר חמורה, נקרא לזה, מאשר הממדיות של מקום שלפחות. למקום אתה יכול לשוב. כלומר, עולם שבו יש dimensions, ממדים, הוא כבר מחייב שיהיו לנו הפכים ושיהיו לנו שינויים. אני חושב בחוויה שלנו אחד מהגדולים זה חיסרון ומלאות, כן? סובה וריק שאנחנו אפילו מברכים על זה, בואי נפשות רבות וחסרונה מברכים לקודש ברוך הוא זה שיש לנו גם חיסרון וגם בעקבות החיסרון חוויה של מילוי, של סובה שלא היינו חווים לולי ההבדל בינו לבין ההפך ממנו, כן? אז כל אלו היו סוג של הקדמה של המערה להסביר לנו, אני חושב, במובן יותר עמוק מהאופן שבו הציג את זה, שיש סוג של הכרח במציאות שבה יהיו גם גלות וגם גאולה. ואז הוא חשף שבעצם הנושא של המציאות הזאת באופן פנימי יותר, שבה יש ממדים, היא שתהיה הכרה. הכרה ומודעות. שהם דורשים נפרדות. וההכרה ומודעות שדורשים נפרדות, הם מה שבעצם מאפשרים לנו להיות ביחסים עם, קשר עם. ודיברנו על לא טוב להיות אדם לבדו, שזה מיד מוביל אותו לתת שמות לדברים, כי הוא מתחיל לחוות את השממה בינו לבין מה ששם, כאילו זה הכל משחק עם אותן אותיות, כן? שמה שהתחיל כארץ ושעה מים נהפך להיות קריאת שמות ונתינת מקום לכל דבר ובסוף כל זה מוביל למצב שבו הקדוש ברוך הוא בעצמו כדי להתגלות צריכה להיות תודעה של חסר ומילוי והשם יוצר מצב שבו גם העולם לא מתפקד עד שאין מי שיכיר בטובתם של גשמים. שזה מוביל להבנה עוד יותר עמוקה, שהמציאות של חסר ומילוי, המציאות של היעדר ויש, המציאות של עבר ועתיד, המציאות שבה יש ממדים, היא בעצם המציאות שמאפשרת גילוי.
ומציאות של, שמאפשרת גילוי והסתר ותנועתיות היא המציאות שמאפשרת לנו להיות שותפים עם הקדוש ברוך הוא בהבאתו לידי גילוי לעומת הסתר. זאת אומרת שללא מודעות וללא ממדים וללא הבדל לא יכולה להיות בריאה שבה הבורא משתתף עם יצור אחר ביצירה משותפת של מציאות שיש בה חיסרון ויש בה מילוי, ועוד יותר שהוא בעצמו לא יכול לבוא ליחסים איתנו אם אין את הממד הזה שבו לפני רגע לא שמתי לב אליך, עכשיו אני שם לב אליך. כן. זה דבר מאוד מאוד משמעותי, ולפני רגע אני כאילו הייתי כולה תפוס בעצמי, עכשיו אני מכיר בטובתך. זה מאפשר מפגש, כן? וזה מה שבספרים שלו, של המהר"ל, ובכלל לטענתי, בכלל התורה, כל הזמן בעצם מביאה אותנו לקראתו בממדים שונים ודרגות אינטימיות שונות, כן? שבה אנחנו נפולים וקמים, או שאנחנו לא מתחסדים, אז אנחנו מתחסדים, שאנחנו לא מרחמים, אנחנו מרחמים, כאילו שכל התנועות האלה שבסוף אנחנו מתדמים אל הקדוש ברוך הוא, כן, שלא היינו דומים, עכשיו נהיינו דומים על ידי פעולה או בחירה או משהו כזה, העולם הולך ונהיה יותר ויותר מקום של אפשרות למפגש, מפגש אוהב, מפגש דבק, מפגש של... כן, אז כל הפתיחה הזאת היא מאוד מאוד, מאוד מאוד חשובה, כאילו... להבין, ובדבר האחרון שאני אומר, את העובדה שכשהשם עצה את העולם, הוא לא נתן לעולם לתפקד, לא ירדו הגשמים, עד שלא היה מי שיכיר בטובתם של גשמים, כאילו שלא היה, לא היה לו מקום המציאות, לולי שהעולם יתפקד. לולי שיהיה ייצור כזה שיש לו מודעות אליו, כן, הכרה בו. ואז כשאדם מבקש, כדוגמת ילד, כן, אתה יכול לתת לילד כל הדברים שבעולם, אתה יכול לתת לו דברים והוא אומר תודה באופן כזה או אחר, הוא יכול לחכות עד שהילד מבקש. ואז נוצר בינינו משהו, כן? אנחנו ברמה מסוימת אנחנו יוצרים את זה ביחד, כן? זאת התרחשות של מפגש. כי לתת לילד בלי שידע שנתתי לו, או לתת לילד גם שהוא יודע אבל הוא לא ביקש, הם לא יוצרים אותו קשר כמו שהוא ביקש ונתתי. זה אחד מהדברים הכי חשובים לדעת על תפילה, כן? שהחוויה של אין, בוראי נפשות רבות וחסרונן, הבעיה, כאילו, החוויה של אין, היא מאפשרת לי, כשאני מבקש, להיות בחיבור עם הבורא שנותן לי. כאילו, זה עונה לקושייה שכולם שואלים. אם מגיע לי גשם, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת גשם, שייתן גשם, מה הוא צריך שאני אבקש את זה? אם הוא אדם שאמור להיות בריא, זה רצונו של השם שהוא יהיה בריא, אז שיעשה אותו בריא, מה הדבר הזה של חולי? כן, אם אני מאמין שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה בריא ואני מתפלל, הוא לא יהיה בריא, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה, אז מה זה המשחק הזה? באמת, זה לא משחק. אם, זה רק משחק אם יש לך חשיבה
מכנית תועלתית בלבד, כן? כלומר, שיהיה תוצאות כבר, איפה התוצאות? שיהיו תוצאות, כאילו הבן אדם צריך להיות, צריך בריאות, שהקדוש ברוך הוא יעשה אותה בריא. למה הוא מחכה שאני אבקש ממנו שהוא יהיה בריא? כאילו, מה זה המשחק הזה? לא, זה לא, זה לא שהוא נותן את הבריאות כי הבן אדם הזה צריך להיות בריא. הוא מחסיר את הבריאות והוא נותן בריאות בעקבות זה שהוא רוצה קשר עם אלה שיפנו אליו, כן? שלא נדע, כן? שהוא לא נותן גשם, ואז הוא נותן גשם. מה, פרת העולם ולא רצית להמטיר עליו מטר, פרק שני של פרשית, ולא המטיר וחוסיה חסדי תרמיה בארץ. מה זה? תן גשם. לא ברת בשביל זה? ברור שבראתי בשביל זה. אבל זה באמת לא מעניין אותי אם יהיה גשם או לא יהיה גשם. מה שמעניין אותי הוא עולם של מודעות, עולם של תודעה יותר פנימית, עולם שבה יש לנו הליכה ביחד. כדי ליצור הליכה ביחד צריך חסר ומילוי ובקשה. בבקשה. זה דבר, אגב, זה מרתק, שזה הנקודה בין עשיו ליעקב, שיצחק אבינו, כשיעקב אומר קום נא אבי, שבע נא אבי, זה מתי שיצחק אומר הכל כל יעקב, הידיים מדי עשיו. ואז כשעשיו נכנס הוא אומר קום אבי, כל ההבדל זה נע, זה הבקשה, וזה מה שרשי אומר. אני שומע אותך אומר בבקשה, מילת הקסם, כן, של כל ילד בגן, כן? שמעתי אותך אומר בבקשה. מה זה? זה יעקב. אז בסדר, זה לא שהוא מנומס, ועשיו הוא לא מנומס, עשיו, מה זה לא מנומס, יעקב לא מנומס. אם אתה מוסרניק, אז זה מה שתסיק מזה, כן? לא, אם אתה מהותניק, אז אתה תבין שבעצם עשיו הוא חי את העולם של עשייה ותוצאה והישג. שי, קום, אכול, תאכל, כאילו, מה זה משנה? איך אתה מגיע לתוצאה? עיקר שתגיע לתוצאה. ואז אנשים כאלה לא מבינים למה יש תפילה בעולם, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? אתה רוצה לתת, אז תן, אתה לא רוצה לתת, אל תתן. מה, אתה רוצה שאני אגיד לך איפה לתת? אתה לא יודע, הקדוש ברוך הוא, איפה לתת את הגשם? כן, מה זה הדבר הזה? כן? זה תפיסה עשייתית, עשוויית. אז בקשה זה מיותר, תגיע לתוצאה. אבל אם הנקודה היא איננה להשיג את התוצאה, אלא הדרך אליה, עליה אתה הולך, ודרך הוא במהות שלו חיבור וזיווג שלי עם אלה שמעצבים ביחד את ההליכה הזאת ביחד, אז ברור שמה שכל המהות שלך זה היא בקשה. אני לא אגיד לך, אני אבקש ממך, אני מודה בחסר, אתה תמלא אותו, אנחנו בזיווג. הרי כל זיווג זה באמת בעומק יש חסר, אתם נמצאים כאן, רוצים לדעת משהו, אני נותן, משהו מתמלא בך, אחרי זה משהו בך נולד, יש לך את שלך ואתה הולך למישהו אחר, מספר לו שהוא לא, יכול להיות שהוא אפילו לא ידע שיש לו חסר. עכשיו מתברר לו שיש לו חסר, ואז העולם הוא ממשיך וגדל, מתפתח, מתהווה, כן? כולו על ידי מילוי וחסר. אז לכן גלות וגאולה זה לא איזה תקלה במערכת, כן? גלות וגאולה מובנית במעשה בראשית, כן? ולכן כשהתורה מתארת מעשה בראשית, היא פותחת ואומרת, והארץ הייתה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני התהום.
מיד חזל אומרים תוהו, שגרסאות שונות, זה מצרים, בוהו, זה בבל, חושך, זה יוון, תום, זה אדום, רוח אלוהים מרחפת, רוחו של משיח. רגע, אנחנו רק בפסוק השני של ספר בראשית, מה? מישהו חטא, מישהו עשה משהו לא בסדר, שיש לך ארבעת שיעבוד הגלויות, כן, ומשיח יציל את הכל ואל תדאג. אתה רק עכשיו בראת את העולם. ממש. אבל כל המציאות היא בנויה על כאוס, כן, על תוהו. והתוהו הזה הוא לא הפסיק שהקדוש ברוך הוא יצר סדר, עכשיו הכל סדר. הקדוש ברוך הוא הגיע לגזרה. אוקיי, כולם בבקשה. השר לביטחון הקוסמוס הגיע, אוקיי? אדרבה, הוא יוצר מציאות שבנויה על תוהו ובוהו, וזה ממשיך ללוות את ההיסטוריה, כי זה בעצם במרקם של מעשה בראשית, שיש כאוס, חוסר התארגנות, אתה לא מבין מה אני אומר, זה מתחיל להתארגן לך, וואלה, ומזה נוצר משהו חדש ואחר, ואז זה לא ברור, וזה מתחיל להתארגן, וואלה, יש צורות חדשות וצורות שנופלות לאנטרופיה חזרה על המציאות הכאוטית, ומחזרים ונולדים משם ונוצרים ישויות וצורות חדשות, וכל סוג של שיעבוד מלכויות שאין את היכולת של המלכות האמיתית להתגלות, כי באמת אין מלכות אמיתית שלמה בעולם הזה. יש התהוות מתמדת של תהליכים, ישויות, מציאויות, זאת, כן? שרק התהלכות, כן? כמו שאדם הראשון שומע רק אחרי שהוא אוכל מעץ הדעת טוב ורע, והוא הולך לגלות, הוא שומע את כל אלוהים מתהלך בתוך הגן, כן? חז"ל אומרים, הוא שמע את השכינה מתהלכת, הולכת ומסתלקת, כן? היא תסתלק, היא תחזור, כן? יש מציאות כזאת שהיא תנודתית, שהיא המהות של מעשה בראשית, זה במרקם של מעשה בראשית, זה לא בעקבות החטא. החטאים הם רק מגלים או מוציאים מן הכוח אל הפועל את הנקודה האנטרופית הזאת של חוסר יציבות, שהיא בעצם בתשתית הכל, בעצם בתשתית הכל, כן? רק צריך להסתכל לרגע על המציאות הקוונטית, הכאוטית, כאילו שכל הסדר הזה בנוי עליו, לדעת ש... כאילו, זה רק מתהווה ומתפרק, מתהווה ומתפרק, כל זה כי... זה מה שמאפשר לנו להיות יצורים, מכירים, מודעים, בונים ביחד איתו חיים עם הבורא בברית יוצרת. במקום לנחות לתוך עולם מושלם, אין לך מה לעשות, גם לא לנשום. תודה ש... אל תגיד תודה, כי זה אומר שאתה מכיר בזה שלא היית. תודה על כל נשימה. מה, חסר לך משהו? לא, כאילו... אז מה, כאילו... דממה. זה נחמד לפעמים בריטריטים, אני לא אומר שלא, אבל לא, כאילו, זה לא חיים, זה ריטריט. אוקיי, בסדר. אז זהו. אז כל זה בעצם
כאילו ההנחות של ספר שעסוק עם ה... גלות והגאולה. ההנחה היחיד, השנייה שאמר עלי בי לנו, היא שעם כל זה שהמציאות היא כזאת שנמצאת כל הזמן בתנודה, יש סוג של מבנה שנקרא, בינתיים הוא אמר לנו, את הטבע, יש את הטבע, המקום הטבעי של דברים, המקום הלא טבעי של דברים, כן? יש טבע, משהו, כן, בכל זאת מוטבע בישויות האלה, שהם יוצאים מהמקום הטבעי שלהם, ואז הם חוזרים אל המקום הטבעי שלהם. הוא עכשיו עוד יותר מביא את זה לידי תהליכים פיזיים והיסטוריים, וכאילו זה כרגע במידה רבה לא במקום הטבעי שלו, עכשיו הוא יחסית במקום הטבעי שלו, והנה יש נטייה ויש פה סוג של הנחת יסוד, זה מין פיזיקה שלו, כן, שדברים יש נטייה לחזור למקום הטבעי שלהם, כן, כי יש בכל זאת איזשהו סדר שמוטבע פה, כן? הסדר הזה כולל את כל התנודתיות הזאת, אבל יש את המקום הטבעי ויש את הלא טבעי, כן? למה זה חשוב? צריך להתבונן בזה יותר בהקשרים שעכשיו דיברנו, כן? אבל למה זה חשוב הדבר הזה? כי הוא אמר שברגע שאתה יודע שיש דבר שהוא טבעי ודבר שהוא לא טבעי, ואתה יודע שהדברים חוזרים אל המקום הטבעי שלהם, אז תדע לך שכמו קפיץ, שאתה לוקח אותו ומושך אותו, מושך אותו, ואז הוא חוזר למקום הטבעי שלו, ככה גם עם שיוצא מהמקום שלו, הטבעי, שברגע שהמעכב ישתחרר, הוא יחזור למקומו. ולעם ישראל יש מקום טבעי, כן? שהיא ארץ ישראל, ולכן ברגע שיצאתי מהמקום הטבעי שלי, כאילו מובטח לי שאני אחזור לשם. באיזה מובן ארץ ישראל היא המקום הטבעי של עם ישראל, אני לא מכיר שהוא מסביר את זה, חוץ מאשר להגיד, לא כאן בכלל ובמקומות אחרים גם, חוץ מאשר להגיד, אנחנו עם קדוש וזה ארץ קדושה, כן? שזה נורא מעניין ואני רוצה רק גם לפתח לרגע את הדבר הזה, והיא שאנחנו בעצם בנו בחורו של הקדוש ברוך הוא, כן? מה שאומר הוא שאנחנו הגילוי הראשון לאין ויש, כלומר, אנחנו ממש חיים את הממשק הזה בין אין ויש, יותר אינטנסיבי מאף עם אחר, כן? לכן אנחנו עם של חידוש וחדשנות, כי אנחנו חיים כל הזמן את האין ויש, זה העומק של בני בחורי, כאילו יש בי בחוריות, יש בי ראשוניות, יש בי, לכן חוויה מאוד עוצמתית של אין ויש, כן? של החידוש, כן? זה בנפש של עם ישראל. במהות של עם ישראל אנחנו הכי מגלים את הנוכחות האלוקית, כי אנחנו הישות, הנוכחות שהכי משקף את אבא, כן? ואני טוען ששני הדברים האלה באים ביחד. הראשוניות הזאת היא בעצם כוח היוצר שכל הזמן מהווה, יוד קי וו קי הוא כל הזמן מהווה. אז הראשוניות הזאת שלנו היא בעצם גילוי של הכל הזמן מהווה. הכל הזמן מהווה זה יוד קי וו קי. זה הגילוי של האלוקות במציאות, כן? כי האינסוף לא יכול להתגלות במציאות של מימדים.
הרי ממדים ואינסוף הם סותרים, אבל אתם יכולים, מה יכול להתגלות? התחדשות מתמדת יכולה להתגלות כסוג של גילוי של אינסופיות בתוך מציאות של מימד, נכון? כאילו, ואז יש לו אינסוף דברים להגיד, יש לו אינסוף חידושים, יש פה אינסוף תהליכים, יש פה, כאילו זה ממשיך וממשיך וממשיך, נכון? שם בהתהוות אנחנו יכולים לפגוש את האינסופיות. לא ככה? במשהו שקיים ועומד, אתה לא פוגש את האינסופיות, אתה פוגש במיוחד בדבר כזה, אתה פוגש את הסופיות, כן? אבל באינסופיות זה כמו אש, שכל הזמן בהתחדשות. אש אוכלה זה מפני שהקודש ברוך הוא תהליך מתמיד בתוך המציאות שלנו. זה לא שמה שהוא, אנחנו לא יודעים מה הוא, לא יודעים מה הוא. אבל אנחנו כן יודעים משהו על האופן שבו הוא פוגש עולם של מימדים. זה בהתחדשות מתמדת של אין וחש, אין ויש, מו יותר והתפתחות ויצורים חדשים, ולא ככה. אני מקווה שאתם חווים כאלה חוויות, כן? של או בזבימה מוזיקלית, או ברעיונות שכמו מעיין מתגבר, או באהבה מתחדשת ובקשר שאף פעם לא חווית ככה, או כשאתה יוצא ורואה משהו צומח שוואלה, רק עכשיו שמתי לב אליו. זה גם התחדשות שרק עכשיו שמתי לב אליו. ברגעים כאלה, במציאויות כאלה, אנחנו חווים ופוגשים את האינסופיות האלוקית באופן שבו הוא מתגלה בעולם. לכן השם, העצם של הקודש ברוך הוא, שם זה כבר מפגש, והוויה, י' ו' באופן של הווה מתמיד, שהוא מהווה, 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 מהווה. זאת הנקודה, כן, אוהבים להגיד, כן, חדש בכל יום, מייסד ברישיס, הרגע הזה אף פעם לא היה, הרגע הזה זה חדש, זה טוב, וזה במישור של מוסר והכרת הטוב, זה גם חשוב, אבל יש כאן מהות. רק ככה, אם אתה ער לזה, תהיה באיזשהו מפגש עם האין סוף, שמתגלה דרך ממדים. אתם מבינים מה אני מדבר? אני לא יכול באמת להביא את האין סוף באיזשהו ממד של גילוי בעולם של ממדים. זה מפוצץ אותו, זה שורף אותו, כן? הוא מתגלה בעולם כמו שהוא התגלה למשה רבינו בסנה, שהסנה בוער ואיננו עוקל. זה העולם שלך. זה העולם שלך, משה. אם תבין שזה העולם, אז תוכל לגאול אותם מן המיצרים. כי אש זה פעולה מתמדת, כן? שאין לה ישות לעצמה, אין לה ממשות, אבל היא בתנועה. נכון, לא ככה, זה האש. אבל זה סוד גם הגאולה מהמיצרים של מצרים, שאתה יכול לגעת באינסופיות, אם תהיה אש. היי, אבל הקודש ברוך הוא איך אוכלה. אז הוא, אולי, אבל גם יש סנה, שאיננו עוקל. אז כנראה שהוא לא רק אש אוכלה, הוא גם אש מחיה, מלבב. לבת אש, כן? אז אם אני רוצה איזשהו מפגש עם האלוקי, אז הוא רץ דרך התנועתיות הזאת, כן? שהיא באיזשהו מקום בשורש זה אין יש, אין יש, אין יש, אבל בהסתכלות רחבה יותר זה גדילה, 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 גדילה. כן? כשאתה גדל, אז זה כבר אין, וזה כבר יש. יש פה משהו שעוד לא התגלה, אז לכן זה אין יש. אבל בעצם זה האופן שבו האינסוף מתגלה במציאות, כן? ואנחנו יכולים לפגוש אלוקות. אז גלות וגאולה, כן, באיזשהו אופן זה קריטי להתרחשויות האלה. עכשיו אני חוזר אל שייכות של עם ישראל לארץ ישראל. אז כבני וחורי, אני הגילוי הראשון של הלידתיות של המציאות, כן? ארץ ישראל הוא המקום הראשון לא יודע, בעולם, או לא יודע כמה גדול העולם,
אם זה כלל הקוסמוס או זה רק כדור הארץ, אז זה אני לא יודע. אבל המקום הראשון על כדור, שלפחות בכדור הארץ שנעשה, זה ארץ ישראל. כן, ציון מכלל יופי, זה המקום הראשון. הכל השאר התפשט משם. אז עם שהוא שייך אל ראשיתיות, שייך גם למקום שהוא ראשית הבריאה. פשט, כן? המקום שהוא ראשית הבריאה, שהוא ציון וארץ ישראל, הוא הכי מזוהה עם העם שהוא בני בחורי, שהוא שייך לראשיתיות. מאוד, זה המקום הטבעי שלנו, כן? בגלל זה הקדוש ברוך הוא אומר, תגיד לפרו, בני בחורי ישראל. הוא יבין מיד שבני בחורי אי אפשר לשעבד, א', במהות, וב', הוא חייב לעלות לארץ שהוא המקום שמתאים לבני בחורי ישראל. כן. It's the start-up nation. טוב, מה זה אומר אי אפשר לשעבד? יש לי כמה אנשים שעובדים, יהודים. לא, כי המהות של, ברור שאפשר לשעבד לתקופה, אבל לא לעולם, כי זה לא המציאות הטבעית שלהם להיות משועבדים, כיוון שהם שייכים אל הפריצת דרך, המהות שלהם, פריצת דרך של הקדמה של השלב הבא, הוא גילוי של האינסופיות שמשתקף דרך מציאות גשמית, כן? וואלה. מצרים זה מיצרים. הם פורצי המיצרים. אתה יודע איך הם פורצי המיצרים? ביצירתיות שלהם. להיות אדם יוצר זה להיות אדם שיודע לעבוד עם המיצר, כן? אבל ליצור בתוך המיצר דבר חדש, אז הוא פורץ את המיצר. אז הם, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו, כן? הם עיקר היצירה שלי, והם עיקר היצירתיות שלי, כן? זה המאפיין שלנו, אגב, זה מאפיין היסטורי לעם ישראל, במשך כל הדורות, הם היוצרים. אז אתה לא יכול לשים במיצר יוצר, כי הוא הופך את המיצר ליצירה חדשה. כן, זה ככה. אז פרו שתדע, בני בחורי ישראל, forget it baby, it's lost, it's a lost cause. הם הולכים לצאת מפה. הם הולכים לצאת מפה. זה משימה עבודה, מבחינתך להמשיך ולשעבד אותם. והמהות של הסיפור הוא שזה בעצם מה שנדרש, כן? שיתגלה ההבחנה הזאת, היציאה מן המצב, על ידי היצירתיות המתמדת, שהוא בני בכור ישראל, והמקום היחיד שהוא המקום הטבעי שלנו והמתאים שלנו הוא ארץ שהיא כולה בעצם גילוי ראשוניות, כן? אוקיי? אבל גם הארץ אולי מתאימה בזה שכשאנחנו לא פה היא נהיית שממה, כשאנחנו פה היא פרוח. לגמרי, לגמרי זה פשוט ביטוי למה שאמרתי, כלומר, שהארץ לא מוציאה פירותיה למי שבאמת איננו המתאים להצמיח אותו. כן, זאת אחת מהתופעות ההיסטוריות המוזרות והמרתקות, כאילו לא היינו פה, אף אחד לא כזה התעניין במקום הזה, חזרנו לפה, זה לא יורד מהחדשות. זה הנושא, זה הנושא והידיעה, זה האי צדק שאנחנו פה והנצלנות שאנחנו פה והקולוניאליזם והכיבוש שאנחנו פה וכאילו דברו על טורקיה בקפריסין או משהו, שכבשו להם, או אמריקה בטקסס, שכבשו להם מהמקסיקנים את טקסס. כאילו, צריך להיות כל שנה ועדה על העובדה שאמריקה, שהאמריקאים כבשו את זה מהבריטים.
מה זה הדבר הזה? כל שנה צריך ועדת, כמו שאתם יודעים, יש חובה כל שנה להכריז הכרזות עלינו באום. יש ועדה מיוחדת להמציא גינויים. יש באמת דבר כזה שכל שנה הם נפגשים לוודא שאכן העולם יודע שזה לא צודק שאנחנו פה. שהטורקים בקפריסים, שהאמריקאים באמריקה, שגנבו את טקסס מהמקסיקנים, ושכאילו... מה הנדחר? זה לא יאומן הדבר הזה. ובפנימיות זה מפני שבעצם אנחנו מהווים סוג של האשמה על כלל המציאות שרק אנחנו באמת במקום שלנו, אבל אם רק אנחנו באמת במקום שלנו, כל השאר אין להם באמת מקום באותה המידה המהותית והעצמיית. זה מטלטל. גויים אין מקום, כאילו שהמקום שלהם זה לא פה. של מי? של הגויים. האם המקום של הגויים היא פה? לא. שקרא ספר יהושע. לא, חשבתי שהמקום של הגויים זה פשוט לא פה. לא רק זה, יש לו... יש להם מקומות, אבל הם לא מקומות עצמיים. הם מקומות מקריים בשפה המערלית. זאת אומרת, שהם גדלו במקום מסוים וזה בסדר, כן? אבל... אני מדבר על קשר של מהות בינינו לבין המקום הזה. בני בכור ישראל במקום הראשון שמשם העולם נברא. אתה מבין? זה קשר של מהות. אמריקאי באמריקה הוא אמריקאי כי הוא נולד באמריקה. אבל לא בגלל שיש קשר של מהות בינו לבין המקום. כן? בסדר, לא, אני לא מתכוון להעליב, חלילה, זה חשוב מאוד, באמת העמים, זה חשוב מאוד, יש לנו מה להביא להם, אבל זה מקבל אינטרפרטציה הפוכה, שאנחנו כאילו מעליבים אותם. אז אם כן, היסוד השני היה, שיצאנו מן המקום, זה סוג של, וואלה, יש לך מקום לחזור אליו, המקום הטבעי, וכמל שהוא המקום הטבעי, אתה תחזור אליו, כן? וזה רק באמת ניתן לומר על ישראל, בגלל שרק לנו יש את הקשר המהותי, כן? אתה מבין מה אני אומר? כאילו, אם תהיה גלות של, לא יודע, כמו שהיו, כן? עמים שהוגלו ממקומם, מאוד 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 נדיר בהיסטוריה שעם אחרי שהוא גלה הוא חוזר כעם לקבל חזרה את ארצו. זה לא כאילו, זה לא, זה לא, כאילו פליטים שנמצאים אי שם בכל מיני מקומות שמפסיקים להיות פליטים, נהיים לאזרחים וזהו, הם נשארים שם, הם לא הסורים שהוגלו כאילו לאירופה. מן הסתם יישארו באירופה, זה עוד קצת חדש עדיין, אבל אם האירופאים יקבלו אותם, כמו שמקבלים אותם, הם יישארו שם, לא? אין להם שאיפה עולמית לחזור לסוריה, כן? זה רעיונות יהודיים של עם ישראל. באמת, במרכאות הפלסטינאים הם בתחילת הדרך, ואני עוד זוכר את היצירה של העם הפלסטיני בשנות ה-70, לא היה לפני זה עם פלסטיני, שהם צריכים פשוט לעשות כל דבר שעם ישראל עשו, שיעשו לו חיקוי, זה הכל. כן? ויצרו מצב שבו הם מין כל דבר שאנחנו עושים, כן? התיישבויות וזה, וכיבושים, אוקיי. בסדר, מספיק לזה, אני לא מתכוון לזלוג לשם. אבל מה שאני כן רוצה לומר, היא ההנחה השנייה הזאת, כן? על העם הזה, שהמקום הטבעי שלו כאן, אז כשהוא לא במקום, זה כמו קפיץ שמתחת אותו יותר מדי, והוא יחזור למקומו הטבעי. זה, אני חושב, איך שדיברנו בפעם הקודמת, כן? כמדומני שסיימנו עד לכאן, כמו כן, לדף הראשון בעמודה השמאלית. ובכל כן הפיזור אין עוד דבר טבעי,
כמו שחוזר כל דבר ודבר למקומו, כך חוזרים החלקים המפוזרים, הנפרדים, להיותם כלל אחד. זה נורא מעניין, כאילו זה לא... צריך להבין את הדבר הזה, בדרך כלל מדברים על העיקרון האנטרופי של דברים שהולכים ומתפזרים, ופה יש... יש טענה מעניינת, אני מנסה להבין. כן. אני רק תוהה איתכם אם אני צודק להתחיל מכאן. מישהו רשם בדף? היו עוד כמה פנימים, אני רק רוצה שנשים לב בקטע הקודם, בהנחה שקראנו את זה פעם הקודמת, שמקום, מקום, אין לך דבר שאין לה מקום. זה ודאי אמרנו. מה? קראנו את זה, כן, כל דבר מקיים, המקום מקיים אותו, יופי, מעולה. הדבר הזה מבואר לכל אדם אשר הוא בן דעת. טוב, אני רוצה באמת להבין אותו, באמת. זו נקודה מאוד מאוד חשובה, כי במציאות הפיזית, לא יודע, אם אני לוקח פטיש ומפוצץ את הסלע, אז אין לסלע נטייה טבעית לחזור ולהתאחד. אז על מה הוא מדבר? על מה הוא מדבר פה? הוא מדבר על משהו מאוד מאוד עמוק, אבל שהוא מתנהל באופן פנימי יותר ממה שעכשיו אני תיארתי. אבל צריך להבין פה, יש לנו עכשיו שיעור בפיזיקה. כן? אז עוד פעם. וכמו כן, הפיזור אינו דבר טבעי. זה נשמע כאילו שהוא אומר את זה באופן כללי, שפיזור אינו דבר טבעי. וכמו שחוזר כל דבר ודבר מקומו. זה אני יכול לקבל כמו שהדגמתי כמה פעמים, אוקיי, בסדר, זה אני יכול. כן? כך חוזרים החלקים המפוזרים והנפרדים להיות עם כלל אחד. וואו. בואו ננסה להבין הדבר הזה. הדבר הזה מבואר לכל אדם אשר הוא בן דעת. שנייה. אני מבין שכדי... לראות את מה שתואר פה, אני צריך להיות בן דעת. אוקיי. אז האמת היא, אולי אני לא בן דעת, ואז אני לא רואה את זה. דורש דעת לראות את זה. אז כבר אני מתחיל לקבל רמיזות, והאדם ידעת, חווה אשתו, דעת זה התקשרות. דעת יודעת לחבר בין דברים, אוקיי? לפני שנמשיך לקרוא, אני רק אציין, שזה שאני רואה בפניי קבוצה. קבוצה זה המצאה של הדעת. לא ככה. הרי יש אותך ואותך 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 ואותך. כאילו אין פה קבוצה. קבוצה זה המצאה של דעת ש... המכנה המשותף הוא שכולכם יושבים כאן ולומדים. מכנה משותף. יש פה את המכנה המשותף הזה פה? מישהו יכול לגעת פה במכנה המשותף הזה? אולי, למה? בגלל שהוא לא ישות מוחשית. זה הטבעה של שכל על... מציאות גשמית שהיא כולה פירוד. כן? המשותף, זה, בגלל זה מספרים הם רוחניים. יש פה 16 ספרים על השולחן. ספרים על השולחן. כן, אבל המספר 16. לגלם בתוכו את הספרים האלה. זה משהו רוחני לגמרי. מישהו רואה פה 16? אתה רואה, לא רואה פה 16, אתה רק רואה חפצים מופרדים. אתם יודעים, בפיתגורס, אחד מחכמי יוון, זה האלוקות, היא במספרים. הוא לא כזה רחוק מהרעיון של ספירות. ספירות, ספירות.
ספירות, וואו, ספירות. מקווה שאתם לא תעופו כשאני אומר את המילה ספירות. אבל הם נקראים ספירות, אחת מהסיבות היא כי ספירה באופן כללי זה כבר מעשה על-ממדי, רוחני. לא ככה? וספירה היא מאגדת ביחד עצמים פרודים. יש פה 8 מכן. אני רואה את המספר 8. אוחז אתכם ביחד כיחידה אחת. דעת מאחדת. אוקיי? זה כל מה שרציתי לציין. אז אם אתה בן דעת, אבל רק אם אתה בן דעת, אתה תראה ש... מה שחשבת שאולי נטיית המציאות היא להיפרד ולהתפרק, לא ככה דברים. אוקיי, וואו, זה מעניין. תראה לי. כי כל החלקים עניין אחד להם. ואם כן, למה יהיה חלוק ביניהם ולא יתאחדו לאחר שהם דבר אחד? אוקיי, this is like, וואו. לכך, תכף נחזור ל... להבין יותר את החידוש במה שכאן הוא אומר, אבל כבר התחלתי להחדיר לכם את התודעה הנדרשת. What? רציתי להגיד, מספרים. I can't believe it. 5-3-1. הפיזור. אתם מתפזרים. תחזור. I can't believe it. יהיה זמן הפיזור. אית כנוס, אית פיזור.